שלום לכולם, וכפי שאתם רואים אנחנו ערוץ חדש, טימפלר אייל. כן, גאווה לישראל. טוב, אז אנחנו ערוץ חדש כפי שאמרתי, ואני פה עם שרונה. אז שרונה, תגידי היי. היי. טוב, יאללה בוא נתחיל. אתם שומעים קולות ברקע, אל תתייחסו לזה. טוב, אז יאללה, מה נעשה? שרונה, מה נעשה? נקפוץ מהגג? או נספר קצת קודם כל על GTA? טוב, סבבה. אז כפי שאתם רואים, פה אתם עושים רומס וזה חוזר לכם למשחק. אתם יכולים להיכנס גם למשחק שמור ולשמור אותו. אתם יכולים גם לשים על משחק קודים. כרגע אין לי. יש לי קודים ל-GTA סן אנדריאס. אנחנו נצלם על זה גם בהמשך. אז שרונה, אני חושב שמספיק דיברתי, ואני אתחיל לשחק. יאללה, בוא נקפוץ. יופי. בוא אני אסביר לכם משהו קטן. אתם רואים את הדבר הזה? זה, אם יש לכם, נגיד, אני ארביץ לה. סליחה שאני מרביץ, זה רק לצורך הדגמה. וואי, כמה כסף. וואי. אז אני מחכה שתבוא אליי משטרה. ובקיצור, אם תבוא אליכם משטרה, נגיד אתם הורגים הרבה, ומשטרה עודפת אחריכם, אז גם קודם כל, איך אתם יודעים שמשטרה עודפת אחריכם? יש לכם, אתם רואים פה מין כאלה כמו כוכבים, תגים של משטרה, כמו כוכבים כאלה של קאבוי. אז אם יש לכם צהוב שם, לא משנה כמה, 1, 2, 3, 4, אם יש לכם כמה שיותר, אז הדרגת סיכון של מה שעשיתם היא גבוהה. אז יש למשטרה עודפת אחריכם, אתם הולכים פשוט על זה, ואז נעלם לכם כל המשטרה, כל התגים. אז יאללה, בואו נתחיל. יש פה רמפות, אני חושב, כי אמור להיות פה רמפות, אבל לא נעשה. וואי, אנחנו מצלמים. וואי, שכחתי להפעיל את הסטופר. וואי. טוב, לא נורא, לא צריך את האופנוע עכשיו. דווקא אותו מיושן, תמיד טוב. טוב, אז זה היה חלק א' של GTA Vice City. אז תודה ויאללה ביי.